כן, מה השאלה? השאלה שלי, כמו בכל תחום, סתם שאלה, סתם תחום, הרמת משקולות. אפילו אם אני אתאמץ הכי חזק בעולם, יש בן אדם שיש לו גוף יותר גדול משלי. אז באופן טבעי, הוא יהיה יותר גדול ממני. נניח. אז בואו נמשיך את זה כאילו, הכוונה לשכל, לתפיסה, להבנה, לאיכות של אדם, למשקל זבולי. לא יודע איך זה יתגדיר את זה. אולי יש לי מצב שאפילו כמה שאני לא אתאמץ, וכמה שאני לא אנסה, אני לא בנוי כדי להגיע לזה. אוקיי, אז מה הוא שואל? אז מה הוא שואל? הוא שואל, כמו נגיד, בוא נדבר על משהו שאפשר להבין, נגיד ריצה. אתה יכול להגיד, בן אדם יכול לרוץ 100 מטר ב-10 שניות. יש בן אדם נכה. לעולם הוא לא יצליח לרוץ 100 מטר ב-10 שניות. מה שהוא לא יעשה, הוא לא יכול. איך הוא יעשה? למרות שהוא כן יכול. הוא יכול לקנות רכב, ברכב הזה הוא עובר את אותו מרחק, נכון? כן. אבל בוא נניח שאתה אומר, לא יכול, אני לא יכול, לא יודע מה. למרות שכל דבר בסוף אתה יכול, אתה גם יכול לצאת מכדור הארץ עם חללית. כן. אתה לא מוגבל, תפעיל את המוח, אבל תקשיב. העניין הוא שהגוף, תסתכל, יש לנו את השורש. לפני המציאות, לפני הצורות, אין לך שום הגבלה. אין שום הגבלה. הפוטנציאל הוא אינסופי, ואין שום הגבלה, שום צורה. אחר כך מזה, אנחנו הגענו לסוף, שבסוף יש לנו פה ספר. בסדר? זה הדבר הכי מוגבל. זה דומם, זה מוגבל. עכשיו, הגוף הוא מוגבל. אבל התודעה, באופן יחסי, היא פחות מוגבלת. עוד פעם, היא מוגבלת. אבל היא יותר קרובה ללא מוגבל, כאילו. מה שאני בעצם בא לומר, שבגוף אתה מוגבל. אתה לא יכול לעוף כמו ציפור. אבל בתודעה אתה לא מוגבל בעיקרון. אתה מבין? לכן, הדימוי שלך בכלל הוא לא דומה. קודם כל, הבנת את מה שאמרתי? כן, הבנתי שכאילו התודעה, זה לא משנה אם אתה חכם או לא חכם. לא, קודם כל אמרתי שאתה הבאת דימוי, אמרת, אתה נגיד לא יכול לעוף באוויר כמו ציפור, כי אתה מוגבל בגוף. כן. אבל בתודעה אתה לא מוגבל. התודעה, תראה, כמה זמן לוקח לך ללכת מפה לשם, נגיד דקה, נניח. רבי נחמן גם מביא את זה, הוא אומר, עכשיו תחשוב נגיד, כמה זמן, אם עכשיו נגיד אתה רוצה להיות בירח, כמה זמן לוקח לך? אין זמן. אני כאילו זה בום. זה כבר שם. תסתכל. אם אתה רוצה את הגוף הזה לשים בירח, זה לוקח המון זמן. אבל אם אתה רוצה להיות בירח, אני כבר בירח. אתה עכשיו אתה בירח. מה שבאתי, נכון. זה הרבה מה זה, זה אין הגבלה. אתה יכול להיות בגלקסיה אחר אחרי, אין לך לימיט. מה שאני בעצם בא לומר שהתודעה לא מוגבלת. אתה מבין? ואף על פי כן יש עוד היבט, אבל תמיד יש כמה היבטים. יש עוד היבט, יש אנשים שיש להם יותר סיכוי להבין את זה. למי יש יותר סיכוי להבין את זה? למישהו יותר חכם, בגשמיות. לא נדבר על הרוצה, נגיד שכולם רוצים באותו מידה. ההוא שהוא יותר חכם, תכלס, מי שיודע לפתור משוואות במתמטיקה יותר טוב, הוא יבין יותר מהר. רבי נחמן בסיפור, ואחר כך אני אתן לכם גם את ההפך. טוב, אני אתן גם את ההפך. בסיפור על הבעל תפילה של רבי נחמן, הוא אומר שהיו הרבה כתות שהקט, הקבוצה, שהיה הכי קל לקרב אותם, זה היה הקט של הפילוסופים, החכמים. שהם כאילו הכי חושבים שאני אומר לא הגיוני, אותם הכי קל לקרב. תבין, יש נגיד בקבוצה הבחור, שהוא כאילו פילוסוף, נכון? אתה יודע מה אני מדבר? כן, עכשיו, והוא כאילו חכם וזה וזה, והוא בטוח שאני טועה. עכשיו, אם הוא היה חכם אמיתי, הוא היה מבין שאני צודק. אבל הוא, למה אני לא... הוא יש לו, אבל מי שקורא את הטקסטים שלו, הוא מצד אחד כאילו משחק אותה חכם, ומביא ומנתח לך, והפוך, שאלות ותשובות. כאילו, אתה יודע, מאוד רהוט כזה, ולפילוסוף וזה. מאוד רהוט, באמת. סדר. אבל אם אתה תסתכל... אם תיקח את הטקסט של מה שהוא כותב ותנתח אותו, אתה תראה שהוא מערבב שכל עם אמונה. הוא מלא פעמים דוחף לך את המילה מאמין, הנחת יסוד, אקסיומה, ואת זה אי אפשר להבין, או ואם היה ככה אז ככה, כל מיני הנחות. הוא כאילו חכם מצד אחד, אבל מצד שני יש לו מלא אמונות, מלא. עכשיו, הקטע שהוא גם לא קולט את זה, מלא הוא היה קולט. תבין, הוא אפילו לא קולט כמה אמונות הוא מדבר על המיבש. ששיפוט זה אמונה. מה? ששיפוט זה אמונה. נגיד לדוגמה, הוא אמר משפט, הוא הוכיח, הוא ניסה לטעון שלא יכול להיות שאף אחד יבין. כי הוא אומר, אם הבינו, אז אמון צריכים להתאבד. היה זה מדיון, הוא אומר, מי אמר לך? וכאילו, איך
איך הגעת לזה? לא, כי אם הם היו מבינים, אז הם היו מסלול עליהם לאיפה להתקדם, הם מתאבדים. איך הגעת לזה? כך הוא החליט. מבין? וזהו, ויש לו עכשיו תיאוריה שלמה בראש, שלא יכול להיות שאף אחד הגיע. יש לו תיאוריה שלמה, אבל מי אמר לך שהוא מתאבדים? כי לא יכול להיות שככה, אולי כן יכול להיות. כאילו דברים אלמנטריים, כאילו סתם הנחות יסוד, תבין? בקיצור, אבל מה שאני בא להגיד, מישהו שהוא יותר חכם, עכשיו, עכשיו, מה הכוונה חוכמה? יכולת להסתכל על דברים בצורה מופשטת. זאת אומרת, זה לא דווקא חוכמה של מתמטיקה. נגיד איש עסקים, נגיד איש עסקים שהוא יכול לדמיין בראש את הפרויקט, לדמיין את המבנה של החברה, את התוכנית העסקית, את התוכנית השיווקית, יש לו יכולת הפשטה. הוא רואה את הדברים... כן, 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 דמיון. אז יש לו יותר דמיון, יש לו יותר יכולת? זה נקרא, זה יש לי במה שנקרא יכולת מרחבית, לראות את הדברים, את המערכת של בריאה מרחבית. אבל תמיד מה שאתה תגיד, זה גם הפוך, גם צריך את המעמיק. בסדר, סתם בסדר, אני רק אומר, נגיד, היכולת להפשיט את הדברים. נגיד שאתה יכול לראות משהו, ולהסתכל עליו, נגיד, בצורה מופשטת. נגיד שאישה, נגיד, הולכת למקרב, רואה כמה סוגי מזון, והיא כבר בראש מדמיינת את זה, בונה מזה תבשיל. תבין, זה סוג של אומנות. שהוא יכול לדמיין, אם אני אוסיף ככה, והוא גם לא צריך עכשיו להרכיב את הכל כדי לדעת מה הטעם. הוא יכול בראש לדמיין, אם אני אוסיף ככה מלח, וככה זה, וככה זה, וככה זה, יצא טעם כזה. עכשיו, מי שיש לו את היכולת הזאת, אז הוא יכול יותר מהר להבין. אבל יש גם צד שני. מה? ומה עם תרגול? מה קשור תרגול? כי אתה אמרת בספר שחכם אמת, חכם האמת, או החכם אמת, זה משהו בתוכנו. תמתיני שנייה. שנייה, אבל יש גם את הצד ההפוך. הצד ההפוך אומר שגם ככל שאתה יותר חכם, יהיה לך גם יותר קשה. למה יהיה לך יותר קשה? יש תמיד שני הצדדים. כי אם אתה פחות חכם, אז אתה גם פחות מבין שזה לא כמו זה. מה אנחנו מנסים? אנחנו מנסים לגרום לבנך להבין שזה והיפוכו זה אחד. כן. עכשיו, מי יותר קשה לו להבין את זה? ההוא שהוא יותר חכם. כי יש לו יותר בזה וזה. הוא אומר, לא יכול להיות, אין מצב, אין שום אפשרות. תבין? ההוא שהוא לא חכם אומר, מי יודע, אולי כן. ההוא שהוא חכם אומר, לא, אני בטוח שאין אפשרות. לא, חכם אתה... יכול להגיד כאילו, שנייה, אני כאילו במשחק. הבנתי את הרעיון, שכל דבר אני צריך להגיד אולי כן, אולי לא. ושזה שוויון. תקשיב, תקשיב, מה... יש לנו דוגמה חיה בפייסבוק. הבחור, שהוא כאילו הכי חכם, כן. הוא גם עם החוכמה שלו מנסה להוכיח שהוא אומר, אני כל כך חכם, ואני אומר לכם שלא יכול להיות כזה דבר, ואתם עוד לא מגיעים לחוכמה שלי, ואתם לא מבינים, באמת אתם חכמים, אתם מבינים שלא יכול להיות שדבר מפוך אוזן אחד, כי אני מכיר את החוקים של הלוגיקה, וזה לא יכול להיות. בגלל שהוא כל כך חכם, לכן כל כך קשה לה להבין שזה ככה. הוא כאילו יותר רחוק מהאחד. השכל הוא גם... לא, אני בא להגיד, אבל זה דבר, יש פה שני צדדים, כאילו אם אתה טיפש, תסתכלו. אבל אם הוא יבין, אז הוא כבר יבין. אבל אז תביני, הרעיון הוא שכל אחד קשה לו, יש לו יכולת וקשה לו באותו מידה. זאת אומרת, לאף אחד אין יתרון על אף אחד. אם בן אדם אומר, אני קיבלתי יותר שכל, אז השכל גם דופק אותו. נגיד בן אדם שיש לו יותר דמיון, יש לו גם יותר חרדות, יש לו גם יותר פחדים, יש לו גם יותר שיגעונות, יש לו גם יותר לחצים. אתה מבין את זה גם, יש לו הרבה יותר בעיות לפתור. יש לו יותר דמיון לפתור את הבעיות, אבל יש לו גם יותר בעיות שהוא צריך לפתור אותן. משני הצדדים. תסתכלו. יש את מה שאנחנו מדברים עליו, יש ככה, יש את השכל של בני האדם, שזה בעצם מעגל סגור. למה זה מעגל סגור? כי אתה לא יכול לחשוב, אתה יכול לחשוב בצורה מסוימת ולא יותר מזה. אתה יכול לחשוב, אתה לא יכול לחשוב שזה וזה זה אחד. זה סגור. עכשיו, יש לנו מה יש מחוץ, אז מה יש, עכשיו אם זה סגור, מה זה אומר שמחוץ לשכל שלנו, מחוץ לתפיסה, שאומרת ש... מה לדוגמה, נגיד, שם זה אחד, זה יש דבר אחד, פה זה דבר אחר. בן אדם לא יכול לדמיין בראש שפה ושם זה שני מקומות שונים שנמצאים באותו מקום. לא, לדמיין ששניהם באותו מקום אתה עוד יכול, אבל לדמיין ששניהם שונים שבאותו מקום זה אי אפשר בסדר. אני יכול כאילו שניהם להבין שאיתו אני באותו חלום, ואותו חלום זה לא בשני שום מקום באף זמן. לא, אז זה כאילו זה לא, אבל זה כאילו זה בתכל'ס זה באותו נקודה יש הכל. תקשיב, תקשיב, אתה יכול, אתה כן יכול, כאילו, כי אתה בתוכך... אתה יכול, כי אתה בתוכך שחררת את ההתנגדות. את ההתנגדות, אתה מבין? כי שחררת. אבל לא כולם משחררים. ויש בן אומר, לא, אין אפשרות. זה או ככה או ככה. אין אפשרות. ולמה אני שחררתי הרבה דברים? כאילו, בלי כוונה, אני לא שחררתי. זה שאלה אחרת, חכה. מה שאני בא להגיד אבל, זה שיש את החשיבה של הרגילה, שבן אדם אומר, אם זה פה וזה שם, אז הם לא באותו מקום.
הרי כל המשמעות של פה, שזה לא שם, ושם זה לא פה. אז זה לא באותו מקום. עכשיו, מחוץ לזה, יש לנו את החשיבה הבלתי מוגבלת. מה אתה רוצה לחשוב? שזה פה, שזה שם, שזה שם? מה שאתה רוצה לחשוב? אתה רוצה להגיד שזה שם, אתה רוצה להגיד שזה שם ופה, מה שאתה רוצה, זה נכנס. אבל החשיבה שמחוץ לחשיבה שלנו, היא גם מעל השכל, היא גם מתחת לשכל. כי אם השכל הוא עיגול... תסביר כי את הכנה שמעל השכל ומתחת לשכל. אם השכל זה כדור, יש לנו כדור, בן אדם כדור, אתה יכול לחשוב בגבול מסוים. עכשיו, אתה לא יכול לצאת מהמקום והזמן נגיד. אתה לא יכול לצאת מהמקום והזמן. מה שלא תעשה, אתה בתוך זמן למקום. נכון? עכשיו, מה שיש מחוץ לזמן ולמקום, הוא עוטף את הזמן והמקום לכל הצדדים. עוטף אותו. הוא גם, לא, כשהוא עוטף אותו, הוא גם בתוכו וגם עוטף אותו. אבל אז זה בעצם אומר שהשכל שאנחנו מדברים עליו הוא לא רק מעל השכל, הוא גם מתחת לשכל, הוא גם בצד של השכל. הוא כאילו, מה שזה בעצם אומר, שאנחנו פה בעצם לא רק לומדים להיות יותר חכמים, גם לומדים להיות פחות חכמים. כאילו זה לשני הצדדים, אתה מבין? אתה בסוף צריך לצאת החוצה. עכשיו, אם אתה צריך לצאת החוצה, אז זה לא משנה אם אתה נמצא יותר למעלה או יותר למטה, כי אתה יכול לצאת החוצה מלמטה. בדימוי, מה שבאתי להגיד שבן אדם חכם הוא יכול להבין שזה אחד, אבל גם בן אדם לא חכם יכול להפסיק להבין, כאילו להבין שזה לא אחד. הוא יכול להפסיק לחשוב שזה לא אחד ולהבין שזה אחד מלמטה. בסוף אנחנו לא מגיעים לשכל. בסוף אנחנו מגיעים לשכל ולאין שכל, כי הוא עוטף את השכל משני הצדדים. אנחנו כאילו יוצאים באיזושהי דרך. אבל מה שזה אומר שבן אדם חכם או לא חכם, יש להם את אותו סיכוי להבין, אותו סיכוי. בן אדם שיש לו דמיון או אין לו דמיון, בן אדם שלמד רוחניות או לא למד רוחניות, בן אדם שנשוי, לא נשוי, לא משנה, יש לו תמיד את אותו סיכוי. למה? כי בכל דבר יש יתרון וחיסרון. אתה יכול להגיד, לדוגמה, נגיד בוא נדבר על זוגיות. נגיד בן אדם יש לו זוגיות, אתה יכול להגיד, הוא יש לו יותר סיכוי להבין שהכל אחד. למה? כי הוא חווה זוגיות, הוא חווה אחדות. אז אולי מה שהוא חווה אחדות, הוא יחווה את זה לכל המציאות. אבל הוא שלא היה בזוגיות, איך הוא יכול לחוות שזה אחד? הוא לא מכיר את התחושה הזאת. זאת אומרת שהוא שבזוגיות יש לו סיכוי יותר גדול. אתה יכול להגיד, לא, הוא שבזוגיות יש לו סיכוי יותר קטן. למה? כי הוא שבזוגיות, הוא כבר למד לחוות אחד על צורה, על צמצום. הוא כבר נעול, הוא כבר הבין שלאחד זה רק בצורה מסוימת, רק בזוגיות. אבל הוא ברגע שאתה בזוגיות, אתה בעצם מלמד את עצמך לא לאהוב את כולם באותו מידה, לאהוב דבר אחד ודבר אחר. והוא שלא בזוגיות יש לו סיכוי יותר גדול. כי הוא מתייחס לכולם באותו צורה. תמיד? עכשיו, מה האמת? האמת היא שאתה צריך גם וגם, אתה צריך להתייחס לכולם באותו צורה, כי כמו שאתה מתייחס לאותו אחד. בסוף אתה צריך את החיבור של שני ההפכים, אז זה לא משנה איפה אתה נמצא. זה, הבנו את התשובה. את רוצה להגיד משהו? לא, רציתי להגיד שאם זה ככה, לפי הניתוח שלך, מה שמשנה את זה הרצון. כי מה שאמרת בסדר... את לא מבינה למה זה לא יכול להיות. נסביר למה לא. מי שיש לו יותר רצון, יש סיכוי פחות.